אז עד עכשיו אנחנו הצלחנו לעשות לוגין, לוגאוט ורגיסטר, ואחד הדברים החשובים שעשינו זה בפרודקטס הלכנו ומנענו גישה לפונקציה קריאייט על ידי אטריביוט אוטורייז. אוקיי, זה אומר שבכל פונקציה שאנחנו רוצים לבצע מניעת גישה למשתמשים לא רשומים, אנחנו צריכים לשים את אוטורייז. זאת אומרת שאנחנו צריכים גם ללכת לאפדייט לבצע אוטורייז, וזה אומר שאנחנו גם צריכים ללכת לדיליט ולבצע אוטורייז. רק אם אתה משתמש רשום אתה יכול למחוק. אבל איך אנחנו גורמים רק למי שלדוגמה הוא אדמיניסטרטור או מנהל לבצע פעולה כלשהי? או לחילופין, איך אנחנו מאפשרים רק ליוזר מסוים בעל שם, בוא נניח מוישה, לבצע פעולה כלשהי? זה מתבצע בצורה מאוד פשוטה, כי authorized מסוגלת לקבל רשימת פרמטרים, לדוגמה users. כאן אנחנו נותנים רשימה מופרדת על ידי פסיקים. אנחנו רוצים לאפשר רק למוישה, פסיק, טיפי, פסיק ואוגי לבצע דיליק. לחילופין, אנחנו יכולים להגדיר משהו אחר. אנחנו יכולים להגדיר רק אם אתה ברול תפקיד מסוים שהוגדר לך על ידי המערכת, אם אתה אדמין או מנג'ר, רק לכם אנחנו מאשרים לבצע דיליט. זאת אומרת שהאטריביוט אוטורייד, שזה פילטר, סך הכל מאפשר לבדוק מי אתה, ורק ככה יכול לאפשר לנו לגשת לאקשן הדרושים. במידה ואין בו כלום, כלומר רק הגדרנו authorized, אתה חייב להיות רשום במערכת ואז רק תוכל להגיע לפונקציה. במידה ואין על אקשן שום authorized, זה אומר שאתה יכול להיכנס כרגע לפונקציה בלי בעיה. אם היינו שמים את authorized על הקונטרולר, זה אומר שהיינו מונעים גישה מכל הרכיבים בקונטרולר, מכל האקשנים בקונטרולר. עכשיו, אם נסתכל נראה ששני אקשנים בקונטרולר אנחנו רוצים לאפשר גישה לאנשים, אבל יש לנו 1, 2, 3, 4, 5, 5 אקשנים שאנחנו רוצים למנוע. אז אולי היה עדיף לשים את האקשן, את ה-authorized, כאן למעלה, ולאפשר גישה לאלה. זה מתבצע על ידי allow anonymous. במקרה הזה, מה שאנחנו עושים, אנחנו חוסמים את הגישה לכל האקשנים בקונטרולר ומאפשרים גישה רק לאינדקס ולדיטייל. זאת אומרת, גם מי שאנונימוס וגם מי שרגיסטר